עכשיו, מה הדבר הכי מפחיד שיכול להיות לבן אדם? מה הדבר הכי מפחיד שיכול לקרות לבן אדם? מה אתה אומר? אנשים שפחדים מאימה, כנגד הצלב, בצורה הכי גבוהה שיש. מה עוד? קודם כל מה שאמרת זה נכון. כן, לא, אבל יש שמציאות... מה הדבר הכי מפחיד שיכול לקרות לבן אדם? שמציאות... לא, אבל זה לא נקרא מפחיד. לא, זה נקרא מפחיד שיש סיכוי גבוה שזה יקרה. שיש סיכוי. הרי מה זה פחד? פחד זה סיכוי. שיש את הדבר, שיש הסיכוי מאוד מאוד גדול שזה יקרה, והוא מאוד מאוד לא רוצה שזה יקרה. מה שאמרת זה נכון, אוקיי, מה עוד אפשר, איך עוד אפשר להסתכל על הנושא הזה של מה הכי מפחיד? מה הדבר הכי מפחיד שיכול להיות בעולם? מה הדבר שמנו כולם מפחדים? לא להיות קיים, מה שקרה. לא, אני לא אומר שזה לא נכון, אבל אפשר לומר משפט כדלקמן שיש בו היגיון, שהדבר הכי מפחיד בעולם הוא להרגיש את הפחד הכי גדול בעולם. הוכחה, במרכאות, אם אנשים, לא, תבין את ההיגיון, הוכחה, אם אנשים לא היו מפחדים להרגיש את תחושת הפחד הכי גדולה בעולם, לא המשמעות לפחד מלכתחילה. יש תחושת פחד. זה קצת משחקי מילים, זה קצת איזה מניפולציה בשאלה ובתשובה, אבל אני אומר כזה דבר, יש תחושת פחד. אם בן אדם היה אומר, לא אכפת לי להרגיש את תחושת פחד הכי גדולה בעולם, לא ניתן להפחיד אותו. זאת אומרת, יש תחושת פחד, בן אדם מאוד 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 לא רוצה להרגיש פחד, דהיינו הדבר הכי גרוע שיכול לקרות לו, נניח, זה להרגיש תחושת פחד מאוד מאוד גדולה, ובגלל שהוא לא רוצה להרגיש תחושת פחד, דרך זה מנהלים אותו. אתה לא רוצה להרגיש פחד, נכון? לכן תשים על עצמך שריון, לכן תעשה ככה, תעשה רע, הכל כדי שלא יהיה מצב שתרגיש תחושת פחד. נכון. אדם עושה דברים כדי למנוע פחד. עושה ביטוח כדי שלא יהיה מצב שאז הוא פתאום יפחד. הוא אומר, אני לא רוצה לפחד, בוא נעשה משהו שיחסוך ממני תחושת פחד. זאת אומרת שהדבר הכי מפחיד הוא תחושת פחד. מקסימלית נניח. לא, תחושת אוקיי? סבל. נניח. זה נכון, אוקיי. אבל סתם משחק עם המילה פחד. אחר כך נלביש את זה למילה סבל. עכשיו, מה שזה אומר פרקטית בעצם, שמי שרוצה להתמודד עם הפחד שלו, ואם שרוצה להתמודד עם הפחד, ההתמודדות הגדולה ביותר להתמודד עם פחד היא מה הדבר הכי מפחיד, מה הדבר הכי גדול שאתה יכול לפחד ממנו, זה תחושת פחד. ולכן הדרך האידיאלית להתמודד עם פחד זה בעצם לא לפחד מלהרגיש תחושת פחד. לא לפחד שדברים רעים יקרו. כי בן אדם אומר, טוב, אני לא רוצה לפחד, אני מפחד שדברים רעים יקרו. אז בוא נבדוק מה אני מפחד שיכול לקרות, נטיל לי ספק שזה לא יקרה, נשכנע את עצמי שזה לא יקרה, נשכנע את עצמי שלא משנה שזה יקרה, ואז אני לא מפחד שזה יקרה. ואת כל זה הוא עושה כי הוא לא רוצה להרגיש פחד. אבל שהמהות זה הפחד, ואז ההרגשה של הפחד. אדם יש לו פחד, הוא מפחד למות. ואז הוא אומר לעצמו, אוקיי, איך אני מטפל בזה? אוקיי, מה שצריך לעשות, אוקיי, למה לא אין סיכוי שאני אמות, למה אם אני אמות זה לא משנה. הוא מחליש או את המחשבה שאם הוא ימות זה רע, או שאת המחשבה שיש סיכוי שהוא ימות. אבל ואז הוא כאילו לא מפחד. אבל מה נשאר לו ביד? הוא אמנם לא מפחד, אבל בסופו של דבר... תחושה עצמה. מה שאני מבין ממך, שאם הוא... כאילו יש את ה... אבל בסופו של דבר הוא מפחד להרגיש פחד. פחד, נכון. אם הוא לא יכפת לו להרגיש את הפחד הכי גדול... הוא נאחז במחשבה שאומרת שזה לא משנה אם הוא ימות. הוא נאחז במחשבה שאומרת שאין סיכוי שהוא ימות. ואת שני אלה הוא נאחז בהם כדי לא לפחד. זאת אומרת, המחשבה שאומרת, אני לא רוצה לפחד, היא מנהלת אותו. אבל אם הוא אומר, לא אכפת לי לפחד למות, אז יש סיכוי שאני אמות, אם אני אמות זה יהיה הכי רע, והתחושה שנובעת, המחשבה שאומרת, אני לא רוצה למות, ויש סיכוי שאני אמות, ואם אני אמות זה רע, התחושה הרעה עצמה הזאת, לא מפחד ממנה, לא מפחד שאני מפחד. אז מה אם אני מפחד? תרגילים. קודם כל זה כיוון חשיבה. קודם כל זה כיוון חשיבה. תכף נראה איך מתרגלים את זה, חכה. אפשר לשאול שאלה גם? באתי להגיד, המהות של מה שאני מנסה לומר זה, אל תפחד מלהרגיש פחד. למה? כי בן אדם שלא מוכן להרגיש פחד לא יכול לחיות, לא יכול ליהנות בחיים. פחד נוצר כשיש אהבה. אם אוהבים משהו, בשנייה שאוהבים אותו, מפחדים לאבד אותו. הרבה אנשים לא מתאהבים כי הם מפחדים לאבד, לא נקשרים, מפחדים לאבד, לא זה, מפחדים להיפגע, מפחדים להתאכזב, מפחדים להתחייב, מפחדים להיקשר, מפחדים להיפגע.
כי ברגע שאוהבים, ככל שאתה אוהב יותר משהו, ככה אתה לא מפחד לאבד אותו. ולכן, בן אדם שלא מוכן להרגיש פחד, בן אדם שמפחד להרגיש פחד, הוא בעצם מנטרל את החיים. הוא לא יכול להתאהב, לא יכול לאהוב. אז אני כאן להגיד שהוא מפחד לא לאהוב, ואז בגלל זה, עכשיו אנחנו עושים סיבוב שלם, אוקיי? אבל למרות של מה שאני אומר היא, שקודם כל כמודל, זה לא רע להרגיש פחד. נגיד שמישהו אומר לך, אני אסביר לך איך לא לפחד. ואז אתה יכול לשאול אותו, כי אתה יכול להסביר לי איך לא להרגיש רע מזה שאני מפחד? אני רוצה לפחד, רק איך לא להרגיש רע מזה שאני מפחד. כי כשמישהו אומר, אני אלמד אותך איך לא לפחד, זה בעצם מבוסס על הפחד שלך מלפחד. נכון. אתה מפחד מלחיות בפחד, ואז הוא אומר, תן לי 100 שקל, אני אסביר לך איך לא לפחד. נעשה אמרה. ממה אתה מפחד יותר? שולל לך 100 שקל או שתפחד? אתה מפחד יותר שתפחד, נכון? מהמאה שקל אתה לא מפחד אם לא לך, נכון? אז הוא משתמש בפחד שלך מזה שתחיה בפחדים כדי לקחת לך את המאה שקל. אבל אם הוא אומר לך, אבל מה הפנימי יותר? הפנימי יותר זה בוא אני אלמד אותך איך לא לפחד מזה שאתה מפחד. זה החכם יותר היה מבקש את האופציה הזאת. כי יש אנשים יגידים, לא, לא, אני לא רוצה לפחד, לא רוצה לפחד, לא רוצה לפחד. למרות שגם זה... שנייה. רוב האנשים יגידו, לא, אני לא רוצה לפחד, לא רוצה לפחד. כי אם אתה תגיד לו, רגע, אבל בוא אני יכול ללמד אותך איך לא תפחד מזה שאתה מפחד. לא, עזוב אותי, אני אתן לי לא לפחד מזה. למה? כי הוא כל כך מפחד מהפחד, שהוא לא מוכן שיגידו לו שהוא לא חייב לפחד מהפחד. לא מוכן לשמוע על האופציה הזאת. עכשיו, מה האמת? יש פה עוד אמת, שכדי לא לפחד מהפחד, הדרך לעזור לבן אדם לא לפחד מהפחד, ככה, יותר קשה לא לפחד מהפחד, מאשר לא לפחד בכלל. אם נגיד בן אדם נגיד מפחד מאריה, יותר קל לעזור לו לא לפחד מאריה, מאשר לעזור לו לא לפחד מזה שהוא מפחד. ולכן, כשמישהו אומר, אני רוצה שתעזור לי לא לפחד, אז האמת היא שאם, שבשביל להביא אותו למצב שהוא לא מפחד מזה שהוא מפחד, קודם כל צריך לגרום לו, להגיד לו, במה אתה מפחד? קודם כל לשאול אותו, במה אתה מפחד? אז קודם כל לגרום לו לא לפחד מזה. מאריה. כן. מה אתה מפחד מ-X? קודם כל בוא נראה שאתה לא חייב לפחד מזה. בשלב הבא, אוקיי, בוא נראה לך שאתה גם לא חייב לפחד מזה שאתה מפחד. כאילו, יש איזה היגיון בלהתחיל בבוא נפתור את הפחדים שלך, ולא להתחיל ישר בבוא נפתור את זה שבכלל אתה מפחד מזה שאתה מפחד. אבל אף על פי כן במהות, הבא אידיאל, מה אתה כל כך מפחד לפחד? מה הבא בלפחד? מי אמר שלפחד זה רע? מי אמר שרע זה רע? מה הבא בלהרגיש רע? כי מי שמפחד מלפחד, לא יכול לחיות את החיים. בגלל שלא תפחד בכלל, נגמר החיים, כי נגמר הרצונות. אתה לא רוצה פחדים, אין רצונות, אין כלום. שאתה מפסיק פחד. אם אתה לא מפחד בכלל. ואיך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא לא מפחד מלפחד? על ידי ש... על ידי הדברים הרגילים, שמה אומר הדבר הרגילים? ללמוד לאהוב את המציאות בלי תנאים נגיד. כי אם אתה בלי תנאים נגיד מקבל את המציאות, אז אתה לא חייב נגיד לדוגמה לרצות את המציאות דווקא בצורה שאתה רגוע. אתה אומר אוקיי, מה אכפת לי שאני מפחד? ואיך מגיעים למצב הזה נניח? מתחילים, נתיל ספק, למה אני מפחד מאריה? כי ככה וככה, למה זה כי ככה וככה ככה? מתיל ספק, ואז אומר אוקיי, ולמה אני בכלל לא רוצה לפחד מלכתחילה? כי זה רע. מי אמר שזה רע? ואז הולכים עוד אחד פנימה. ולמה אני לא רוצה להרגיש רע? מי אמר שיש... כן, לא רוצה להרגיש רע. למה אני לא רוצה? מי אמר שיש הבדל בין טוב לרע? אני אומר כל מיני דברים. אבל במודל, מה שאני מנסה לחדד, לא חייב לא לפחד. לא צריך לפחד לפחד. זה כמו נגיד שנאה עצמית. אתה לא חייב לאהוב את עצמך. אתה יכול לאהוב את זה שאתה שונא את עצמך. זה גם בסדר. אחד מנסה לאהוב את עצמו. למה הוא מנסה לאהוב את עצמו? כי הוא שונא את זה שהוא לא אוהב את עצמו. אז בגלל שהוא שונא את עצמו, על זה שהוא לא אוהב את עצמו, הוא אמר שאני צריך לאהוב את עצמי. והוא כאילו אוהב את עצמו, אבל בעצם הוא שונא את זה שהוא לא אוהב את עצמו. היה אחד שכל כך אהב את עצמו, שהוא שונא את עצמו וזה לא הפריע לו. אמר, אני אוהב את זה שאני שונא את עצמי. אז הוא אוהב את עצמו. מה שבאתי להגיד... אבל זה לופים כאלה. נכון, אז מה? הכל נכון, הכל נכון. זה לא בדיוק לופים, אבל זה גם לופים. עכשיו, אבל המהות של מה שאני אומר לי, לא מחויב לא לפחד. לא צריך לפחד מה לפחד. זה המהות של מה שאמר לי. הבנו? כן.